זה התחיל כאירוע מחאה שיזמה קבוצה בשם תמורה בפייסבוק. 2000 גולשים אישרו הגעתם להפגנה שמטרתה לעורר את הממשלה למציאת פתרונות למצוקת הדיור. כלכליסט הגיע למקום וגילה שלמרבה האכזבה רוב הצעירים נשארו בבית, ואת הבמה תפסו חברי כנסת וחברי מועצת העיר שבאו להעלות את ההצעות שלהם לסדר היום. האמת שציפיתי להרבה יותר מיליון אנשים, אבל אין ספק שהנושא של מצוקת הדיור היא אחת הבעיות הקשות ביותר שהחברה בישראל אמורה מתמודדת איתה במהלך השנים האחרונות. זה תחילתו של איזשהו תהליך, אני זוכר גם את שנות ה-90, שזה התחיל בבודדים ולאחר מכן זה הפך לתנועת מחאה מאוד גדולה ברחבי הארץ. המטרה שלנו זה בעצם דיור בר השגה לחבר'ה צעירים, אנשים שסיימו צבא, אנשים שסיימו אוניברסיטאות, שרוצים לגור בכבוד. רובנו חזרנו להורים, זה נראה לי אבסורד שחבר'ה בגילנו, אנשים שתרמו למדינה ואנחנו דור העתיד של ישראל, שאנחנו נאלצים לחיות בחוסר ודאות כזאת. אנחנו עשויים שנה וחצי ורצינו לקנות דירה, לא בתל אביב דווקא, אפילו בפתח תקווה, ואם אין לך עון התחלתי שההורים נתנו, היום אי אפשר לקנות דירה, אין שום סיכוי. היום אני, השיקול שלי אם להביא עוד ילד או לא ילד זה שיקול כלכלי, וזה לא אמור להיות ככה. אני מפחד שאני לא יוכל לעמוד גם בשתי ילדים, גם בגנים, גם כל ההוצאות מסביב, ובאמת השלום של משכנתה או של שכירות. קשה לנו. 12 שנים שחולדאי בשלטון, ואנחנו רואים שמחירי הדיור רק עולים. זה קשור בזה שהוא חושב שהשוק הזה הוא שוק שאסור לו להתערב בו. זה קשור בזה שכל הדיור הציבורי העירוני הולך בנסיגה. זה קשור בהזנחה שלו של תחבורה ציבורית. כל הדברים האלה בעצם קשורים לשלטונו של חולדאי, שכבר במשך 12 שנים אנחנו סובלים מזה, ועכשיו אנחנו משלמים את המחיר. יש מה לעשות, אפשר להשמיש בניינים ללא שימוש בתל אביב, אפשר לעשות מערכת של תמרוצים, של תמריצים, לבנייה של דירות קטנות ובינוניות, בניגוד למה שנבנה בשנים האחרונות. אנחנו צריכים בהחלט להגדיל את ההיצע של דירות קטנות, לעזור לאנשים להגיע לאפשרות לקנות או לשכור דירות קטנות. אנחנו צריכים גם להוריד ביקושים במרכזי הערים, בין היתר על ידי תחבורה הרבה יותר טובה. זה הנושא שאתם עסקתם בו בכלכליסט, והוא מאוד קשור. יש קשר בין תחבורה לבין דיור. אנחנו צריכים לעשות שני דברים באופן מיידי. א', להוריד את המחיר של הדירות על ידי ביטול מע"מ או מס רכישה או סובסידיה של משכנתה לאלה שרוצים לקנות דירה. מצד שני, להקפיא כרגע את שכר הדירה בשנה הקרובה ולפקח על כך שאנשים לא יעלו את שכר הדירה, ולאלה שקונים דירה שנייה או דירה שלישית, להעלות מס כזה שלא יהיה להם כדאי לקנות את הדירה השנייה והדירה השלישית להשקעה. והדבר השלישי, לבנות דיור ציבורי, ריבונו של עולם. אני קורא לציבור לא לרוץ ולרכוש דירות. אין סיבה. מי שרץ היום וקונה דירה, דומה למי שרץ ונכנס ערב מפולת המניות האחרונה. הבועה הזו עומדת להתפוצץ. תתעזרו בסבלנות, עוד קצת שכירות, המדינה תסייע, אבל הבועה הזו, שנהנים ממנה רק החזקים והעשירים, ומטפחים אותה ומנפחים אותה, כי הם בעלי הקרקעות, והם אלה שמרוויחים כל יום שהמחירים עולים, היא עומדת להתפוצץ. ואל תהיו הפריירים האחרונים שנכנסים, שהמסיבה כבר נגמרה.